טוב, זה ככה, כל פסקה קשורה למה שקורה היום, גם נ"ד. דיברנו פה קצת, זה ידוע שמלחמת שמחת תורה תשפ"ד זה מלחמת התודעה. כי לעיני כל התגלה הדבר בין ישראל לאומות העולם, כבר לא סכסוך גבולות, ופשוט רוע, תרבות קלוקלת נוראית מול תרבות אמת. תרבות אלוקית. ואנחנו בשם מקום שומעים את עצמנו, איפה צמח הרוע הזה, איך יכול להיות שבני אדם הראשון בכל זאת, וגם שומעים את עצמנו, שאנחנו אחריות תקן עולם מלכות שדה, יכול להיות שהשכנים שלנו הם כאלה הם תרבות כזאת נוראית, כזה רוע, איך לא השפענו עליהם, אברהם אבינו, אב המון גויים, אנחנו בני אברהם, שלח והשפיע ודיבר וסדום והכל, עם ישראל בתור מי שאמור לגלות את שם השם בעולם צריך לשאול את עצמו איך זה קרה, לא להאשים את עצמו, אבל לשאול את עצמו איך יכול להיות שיש תופעות כאלה נוראיות סביבנו פה בתוך ארץ ישראל. אז הרב יש פה איזושהי הבנה שזה כאן נוגע אלינו, אבל שהיא חשובה בעניין הזה. אומר הרב, רק ישראל יכולים לקבל אמונת אלוקי אמת השם אחד במלואה וטובה. בשיותה מעצמית עוד הוסיף אומץ עם זה, ותרבותה תשגשג ותתגדל בפריחה מצוינת. בשם יצדקו והתהללו כל זרע ישראל. מה בא לקבל אמונת אומן? יש הרבה אנשים שצועקים על העקבה. אבל הרב אומר, א', אמת, שזה דבר שמחייב אותנו, ואנחנו הולכים איתו בצורה מלאה מלאה, זה כל מהותנו, ובמלואה וטובה. זאת אומרת, זה לא אמונה של כנסייה. למשל הנוצרים, הם מקבלים אמונת אלוהי, אמת לא כל כך, אבל לא מלואה וטובה. כן, נוצר הולך כנסייה פעם בשבוע, עושה את חובתו, וחובתו וזה נגמר הסיפור. הוא לא מלא, הוא לא מרגיש את הטוב. המוסלמי, אין פה טוב. יש פה הרבה רע. אז עם ישראל, לא רק שזה לא סותר, אלא האמונה שלו היא מעצימה אותו, מלאה אותו למלאות ולטוב, ושיותה מעצמית עוד תוסיף אומץ עם זה. כן? לא רק שזה לא מחליש, כי בין העולם, ברגע שאתה מאמין, אתה חלש, כי אתה תלוי בבורא עולם, והוא מפרנס אותך, והוא מחכן אותך, ובן אדם, אתה לא שווה כלום, אז אתה אמור להיות חלש, והתרבות לא תשגשג, כי אתה מוגבל, יש לך תורה, יש לך מצוות, יש לך אלוקים בשמיים, לא מה אתה הכופר או הלא מאמין, שהוא אני ואפסי עוד, יש לי את הכוחות שלי, יש לי תרבות משלי, אני פורח, אבל המאמינים הם כאלה, זה קצת מה שאלה בסן בגלות, מסכנים, מדולדלים כאלה. אז מה הרב זה באמת, מה שקורה אצל אומות העולם, שאם אתה מאמין, אתה צריך להיות נזיר, אתה צריך להיות שהיד, לא יודע, דברים כאלה, והיכולת הזאת להיות לא יחד, זה מאמין, גדול, והשם אחד לא בטובו, זה מעצים אותך, מגדיל אותך וממלא אותך בטוב. את השילוב הזה, לא שילוב, את העניין הזה הגויים לא מבינים. זאת אומרת, עכשיו, אם אתה דתי, מאמין, אתה חלש. אם אתה כופר, אתה יכול להיות גדול ועוצמתי. כי אמונה מקבילה, אמונה מחלישה, אמונה אומרת לך שאתה תלותי בכוחות עליונים, אתה צריך להתפלל, צריך לקיים מצוות, יש לך מצוות לא תעשה, מצוות תעשה, ושבת כן, ויום חולו. כן, גם התפיסה שלהם. אתה זוכר? נכון, נכון. שמה? כל הדבר הזה נכון רק בעם, כי בעם יותר קל לראות מה שמתפוללת, ריקה וחלשה, יש לי כופרת, כמו רוצה. אבל אדם פרטי יותר קשה לראות את הדבר הזה. יכול להיות אדם כופר כופר ומה? ושמח ובעל אומץ. שמח. כן, לא, הרב לא אומר, הוא יגיד את זה. פה הוא לא אומר שהתנאי, הוא יגיד את זה במקום אחר, גם קצת בהמשך. שהתנאי להיות אמין זה להיות מאמין. הוא מדבר על הסתירה. שצלומות עולם זה סותר. אם אתה מאמין, אתה חלש. כי אדם מאמין, הוא כמו שמעתי, הוא תלותי, הוא נושא עיניו למרון. והכופר הוא מאמין בעצמו, בכוחות שלו, ביכולות שלו. כן, הרב עוד לא מדבר על זה שאין אומץ בלי אמונה. הוא אומר, אם זה. תוסיף אומץ, אם זה. זאת אומרת,
זה לא נברות, אבל לכאורה, כן. אם נברות האמונה בשם, שוב, זה אמונת אלוקי אמת השם, זאת אומרת שהשם הוא שליט בעולמו, זה לא, הוא לא בפינה. הנוצרי אולי יכול להסתדר עם, עם האמונה והאומץ, הוא אומר, אני שם את ה... שם את השם בכנסייה, יש להם איזה פינה. יש לי איזה פינת מאמין, ואני חי את החיים שלי עם מלא אומץ וטכנולוגיה ומדע וכו'. אבל אצלנו מצד אחד, האמונה בהשם היא טוטלית, היא אלוקי השם אמת ואמונה וטובה, זאת אומרת מלא מלא מלא, עלית אתר פנוי מזה, וזה דווקא, כמו שאתם מאמיצים, זה ודאי מוסיף לנו אומץ ומסגשג את התרבות שלנו. אז לקבל את העניין הזה, זה רק עם ישראל, זה בעצם מה שהכוזרים, חבר שם במזמן המלך כוזר, שאצלנו האמונה זה חיים, זה טבע, ואצלם זה דת. זה סיפורים על אותו האיש, כל מיני, ואצלנו זה, זה המהות שלנו, זה, זה, זה החיים שלנו. מה זה האומץ? שמה? מה זה האומץ? להיות אמיץ, להיות חזק, להיות גיבור. גם היום, במדינת ישראל, גם אצלנו, לפעמים, אני אתן דוגמה בגדות של פסח של ילדים, גם כשמוגרים לפעמים, שכנגד ארבעה בנים דיברה תורה. חכם רשע, אתה רואה את הרשע, זה גבר כזה, מתאגרף, יד רוסן, החכם, אתה רואה כזה מישהו שפוף, כפוף, יושב ולומד גמרא. כי זו התפיסה הגויית, שאתה לא יכול להיות, אם אתה לומד כל היום תורה, אז אתה מסכן, אתה חלש, אתה מדולדל, אם אתה בחוץ, כופר, נמרוד, עשיו, אז אתה גיבור. זו התפיסה הגויית, אבל את התפיסה של שמונת השם, מה, עשה אותך יותר אמיץ, יותר חזק, עושה לפרח הכוח, תרבות מסגשגת, פריחה מצוינת, זה מכוח האמונה עם האמונה, ורק אנחנו בכלל יכולים לקבל את זה. זאת אומרת, אני, הרב לא בא בטענות לגויים, כי הגויים כרגע לא מסוגלים להכיל את הידיעות האלה, גם להיות מאמין בשם אלוקי אמת, במלואו וטובו, וגם להיות אמיץ, חזק, גיבור, סקציה, לא, לא מסוגל, זאת אומרת, אין נתנות על הגויים, הדיון הפנימי, מה קורה אצלנו. כן, אז כבר אמרנו ש... התחלתי עם מה קורה עם סביבנו, אז יש לנו כבר תשובה, שהגויים סביבנו לא יכולים להבין שאתה יכול להיות מאמין ולהיות חזק. זאת אומרת, זה צריך להיות איזה משהו, לשים את האלוהים בצד, ואז אתה ברברי, אז אתה פושע. כן, זה רם הסביר את זה. אבל הגויים לא באו עדיין, מילה עדיין חשובה, ידי מידה זו. כלומר, גם להיות מאמין וגם להיות חזק, אמית, לסגשג, לא, אצלם זה לא עובד, זה סותר. עדיין, לכן אמרתי. כרגע. כרגע, מדבר על המצב שלנו כרגע. כרגע רק ישראל יכולים לקבל, לא, אני גם אגיד עוד הסבר, כי כשהגויים יקבלו את זה, יקבלו את זה מאיתנו. הם מצד עצמם לא יכולים להבין את זה. הם לא יכולים להבין שיכול להיות מאמין גדול גדול, ואמיץ וחזק ומסגשג. זה לא, הם לא מסוגלים. כשראו את זה אצלנו, ברור כל עם הארץ, כשם שנקרא לך ורומקה, אז זה עבור אליהם. וכל העניין של ספר האורות, שעם ישראל כדי להגיע להשפעתו, צריך להיות עם חזק, עם בריא, עם חי, מדינה, צבא, ואז אור לגויים. אנחנו לא יכולים להיות אור לגויים מדולדלים. כי הגויים לא... בסדר, מה ההבדל בין לבין? כשהגויים, אומות העולם יראו, הלכו כל הגויים, הלכו אל הר השם, נלחם אורחותיו, כי מצוין דצי תורה, זה מה שהם יגידו. וואו, תראו, יש פה מדינה מפותחת, חזקה, כלכלית, טכנולוגית, צבאית, ובראש המדינה עומד בית המקדש והאמונה. אוי, מעניין, לא, חשבנו שזה לא הולך. זה לא... זה המלחמה שכבר נמרוד נלחם באברהם אבינו, וגם היום הגויים שנלחמים ממנו, זה בדיוק זה. זה לא, לא יכול להיות שאתם חזקים ומאמינים. כשאמרתי, האסלאם שם את האללה ככה, הוא כבר שם אותו גבוה גבוה, נצרו אותו בכנסייה, ואז אנחנו יכולים להיות מה שאנחנו. ואצל עם ישראל יש להם גבורה של עדינות, כי יש לנו גבורה ואומץ בכוח אמונה. לא למרות האמונה. כן, זכרת לנו משפט, הבא לגויים לא באו עדיין ידי מידה זו. ומה שהוכנסה מהורם של ישראל אמונה אלוקית בסביב אותם, שלא בדרך התפתחות הרויה להם לפי טבעם, נלחמו, כן, מה שהוכנס
בשיעותם הפרטית, ומלכת את תרבותם, שהיא זרה, חיצונה, אנוכית ומגושמת, בעצם תכונתה. כן, יש פה בעצם הרב אומר שהוא פרדוקס. אנחנו כן משפיעים על אומות העולם. אמרנו, אחרון לגויים. אז הוכנס מאורנו בסביבותם. כלומר, אנחנו חיים איתם בגלות, חיים ביניהם, אז הם רואים את האור שלנו. עכשיו, זה לא בדרך ההתפתחות רעיון לפי טבען, כי לעתיד לבוא הם כן ידעו את זה. כן, הכירו וידעו כל יושבי תבק, אל אחד אחד כומר, תשבה כל לשון, שניך השם יחור ויפולו, זה יקרה. אלא מה, לפי, בקצב שלהם, בהתפתחות הראויה, שהם צריכים לא כל דרך ארץ, לנהל את עצמם נכון, בית להבין מה זה עם ישראל, ואז להיות מושפעים. עכשיו, מה שקרה בגלות, שזה כאילו הקדים את ה... היה עדיף שהם לא יפגשו אותנו בגלות, נגיד בצורה קיצונית, תפקיד הגויים זה ליישב את העולם, אם באמת הם לא יפוגשים אותנו, שהם עדיין לא מוכשרים לקבל אמונה מעצימה, אמונה עם אומץ, עדיף שישארו מה שהם, גוש שבתך המיטה, תעזבו, לא בשבילכם, תעזבו באמת, תתעסקו. עכשיו הם קיבלו את ההשפעה שלנו, כי אנחנו בגלות מסתובבים עיניהם, לא לפי התפתחות הראויה להם, ואז יש מלחמה. כשיות הפרטית, את הכלל של הגויים, היא לא בנויה להיות המאמין חזק, מאמין אמיץ. זה מלכי התרבותיו, כי התרבות הגויים זה הפקרות. הם רוצים לעשות מה שבא להם. ופתאום רואים עם שומע להם, זה מותר וזה אסור, זה נכון וזה לא נכון. אז מה, אז יש לנו תרבות לקויה. למה שהיא, התרבות שלהם, זרה, חיצונה, אנוכית, ומגושמת בעצם תכונתה כרגע. ואת הגוי הוא... שמה? כן, זה מפריע, הם רוצים לעשות חיים, הם רוצים ליהנות מהחיים, הם רוצים לעשות הכל. פתאום יש להם עם מוסרי, עם עם אלוקות, עם עם שכינה, עם עם קדושה, עם עם עדינות, זה לא... זה בדיוק מה שקורה עכשיו. שהחמאס נלחמים בנו, בדיוק על זה. זה בדיוק מה שמפריע להם. אתם עושים לנו בעיה מהמזרח התיכון, היהודים האלה. שאתם עדינים, שאתם... אוהבי השם, שאתם טובים, ואם זה אתם חזקים. זה לא מסתדר, זה מפריע לי. זה מלכה אותי, זה... כי אני זר, חיצון, אוכים וגושם. אני בהמה, אני חיה, אני חיה טרף, אני ברברי, נאצי, איך שנקרא לזה. בשם האלוקות. כן, אצלם בשם האלוקות, אבל זה אלו אקבר. הוא שם, אקבר, הוא כביר. לא, אני לא אגיד אלו פה. בשם אלו אני עושה ככה, אבל מה שאני עושה פה, אני ברברי, אני בהמי... חייתים לגמרי, ואנחנו לא, אנחנו בדיוק ההפוך, כי אנחנו, הקדוש ברוך הוא בתוכנו, שמע ישראל השם אלוקנו, השם אחד, זה ההבדל הגדול, שאצלם זה אקבר, ואצלנו זה אלוקנו, וזה אחד, וזה ואהבת את השם אלוקיך, וזה הדינות, הם לא יכולים לסבול את זה, כי הם מבינים שהתרבות שלנו נלחמת בהם, כרגע, כי הם זרים, חיצוניים, נוחים, מגושמים, הם רואים, גשמיות, רוצים רואים עולם, תאוות, יצרים, לא מעניינתם שם כלום. זאת, עכשיו, אחרי המשפט השני הוא בעצם תקלה, כי המשפט הראשון, כמו שאומר הרב אומר, שאומת העולם לא מסוגלים לקבל את האלוקות הגדולה, האמיצה, המחזקת, המסגשגת. זה לא עובד, זה תרתי דסתרי, או שאתה מאמין, או שאתה חזק, אי אפשר להיות חזק. אז אמרנו, הם לקחו את האמונה, הרחיקו אותה. משפט השני הרב אומר, כבר יכול תאונה, תקלה. הגויים, לא לפי התפתחותם הטבעית, קיבלו את המסרים שלנו, ואז מתחילה מלחמה. כי הם לא רוצים, הם נחמים בנו, נחמים באמונה, רוצים, לא רוצים, מבינים שיש פה אור גדול, אבל זה זר להם, כי הם לא כאלה, הם גשמיים, חומרנים, נהנתנים. אז מה עושים? אומר הרב, כן, מה עושים עם התקלה הזאת, שהם קיבלו את זה, ואז זה מבלבל אותם. ושמעתי, עדיף היה לעתיד לבוא, יקראו וידעו כל שווי תבל, לך שיוכשר הדור, בעיקר יוכשר עם ישראל, נהיה מסוגלים להיות אור לגויים, לבוא לאומת העולם, שלום עליכם, קוראים לי עם ישראל, אתם עכשיו רואים לקבל את השם הצד מנוח, את המוסר שלנו, קבלו. קבלו זה לפני הזמן, זה ניצר בלבון. אומר הרב, זה לא בלבון, זה לא תקלה, אמנם יד השם עשתה זאת. שהכל פנים, תרוקח מעט הקליפה הקשה של הזעמה האנושית. מרגע עוצר פה, כי המשפט הבא זה בדיוק מה שקרה בשמחת תורה תשפ"ד. זה שבוכה אמר ככה, כבר יכול, אני לא יכול להזניח את אומות העולם,
ולהגיד, תתרגלו על עצמכם בינתיים, תחיו, כמו שאמרתי, עד יפגשו את עם ישראל, תישבו את העולם, זהו, זה מה שאתם צריכים, תתחקו איזה קושי בג'ונגל, שלא שמע מעולם על עם ישראל, זה בדיוק מה שצריך שיהיה, תקום בבוקר, תגדל את הצון שלך, תלך לישון, תכתוב יצא, תבנה בקטות, ותעזוב אותי. אבל זה לא קרה, כי חוץ מהגויים בג'ונגל, כל העולם פגש אותנו, והיום רוב העולם מאמין באל אחד, במשהו אלוקי, אין את כל העבודה זרה שאתה עד בית שני, וכמו שמענו זה בלבל אותה, אומר הרב נכון, על כל פנים תרוקח מעט, הקליפה הקשה של הזוהמה האנושית, הרי אם לא להם השפעה מינימלית, או כלשהי של עם ישראל, המצב היה הרבה יותר גורע, הברבריות, הרוע, הגשמיות, הזרות, הנוחיות, אתה עולם כל הזמן הנלחם, ועורג, וחומס, ועושק, כי טבע אדם, יצר לב האדם, רע מן הורם, בלי תורה, בלי עם ישראל, בראתי יצרה, באתי רואה תורה תבלין, אין תבלין, אין תורה, זה שיצר הרע. ולכן מהרב, שהקדוש ברוך הוא כביכול, תפטף משהו מאמונת ישראל, לגויים שלא מסוגלים עדיין לקבל אותה בצורה גדולה, כדי לרקח טיפה, רגע, יש אלוקים, יש הנהגה, יש השגחה, לקחת הנצרות לרגע, זה הנצרות לפחות מדברת, היא לא עושה כל כך, אבל מדברת, מילים של מוסר, של חמלה, של טוב, אז אחרי מהרב, כן, ההיכרות הטרום זמנם של אומות העולם, ההיכרות של התרבות ישראל, ריקחה מעט את הקליפה של הזוהמה האנושית. אבל, סוף כל סוף, מוכחת הנוכריות לנצח אצלם. והמלכות תהפך למינות, זה ביטוי מחדל, נקודת המשיכה, שתגעל, כן, משון גועל, תעיף, את הניצוצות של רוח ישראל, הבאים אור השם שנמסך ברוחם, ותגבר בזה יותר צינת ישראל. כן, זה השלב השלישי של התוכנית האלוקית. השלב הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו מסוגלים לקבל אמונת השם אלוקי אמת במלואה, משגשגת, טובה, פורחת אמיצה. והגויים, לא. זה לא בשבילם. הם לא יכולים להסתדר עם אמונה וטוב. אמונה שמחסן לך את כל החיים. אין דבר כזה. אומר הרב, שלב שני, למרות שהגויים לא מסוגלים, ועוד לא הגיע זמנם לקלוט אמונה מעצימה, אמונה אמיצה, הקדוש ברוך הוא יפגש אותם עם אמונת אלוקי ישראל, כדי קצת לרקח את את הרוע שקיים שם. ואז במשך נגיד 1,000-2,000 שנה, אתם יודעים שגם האסלאם מושפע מהיהדות, האסלאם מושפע מהיהדות, מוחמד הרי למד מחכמים יהודים, וגם הנצרות כמובן יצאה כמעט יותר מבתי המדרש של עם ישראל, ואז הם קיבלו מאיתנו אמונה באל אחד ולהיות פחות קשים, אבל אומר הרב זה לא מצליח, זה מה שקרה בין היתר בשואה ושמחת תורה, מוכחת הנוחיות, כלומר ההתנקרות לנצח אצלם, כי הם לא באמת יכולים לקבל השם אלוקי אמת מסגשג מבטיח, זה מפריע להם, זה לא הם, ואז המלכות תהפך למינות, כן, לרוע שתגען, כן, כמו שמרגילים כלים, אתה מוצא החוצה את הניצוצות של רוח ישראל הבאים מאור השם שנמסך איכשהו משון נסך יתרבה ברוחם ותגבר בזה יותר שנאת ישראל. כלומר, זה היה לרועץ, אבל סוף כל סוף בסופו של דבר אצלם הרמנו הם נוכרי, נוכרי זה מתנקר, אתה לוקח למתנקר, אתה דוחף לה בכוח אמונה, אז זה קצת מרקח אותם, בסופו של דבר הוא מתפוצץ, הוא לא יכול. כן, תיקח ילד תיקח אותו, תכניס אותו תוך מסגרת חינוכית, מחיצה, מחייבת. אז בשלב הראשון הוא מתחיל קצת להתיישר, ששם הוא מתפוצץ, הוא משתגע, הוא מתפרע יותר מאשר אם הוא נשאר בחוץ. לפני אם אין טעם להכניס מישהו לתוך רק מרושם כאילו? רק בגלל רושם? לא, זה מעיק, זה כובש אותם, הם לא בנויים לזה. כן, הם לא קולטים אמונה אמיצה, אמונה מלאה אמיצה, אז הם נכבשו, נאלצו, התרקחו טרום זמנם מההשפעה שלנו, אבל זה לא בעצם באמת, הם לא באמת יכולים להיות מוסריים, ערכיים, אלוקיים, כי כרגע משפט הראשון, רק ישראל יכולים לקבל
אמונת אלוקי השם במלואה וטובה. בעצם זה לא הולך. או שאתה חי חופשי ומאושר, או שאתה מאמין מסכן מדולדל. הם לא קולטים את הגודל של עם ישראל, שאני מאמין בהשם, תלותי בהשם, ואני חזק ואני אמיץ ואני טוב ואני שמח, והאמת מתגלה בכל. זה לא הולך אצלם. אז אומר הרב, באיזשהו שלב, הקדוש ברוך הוא שלח איזה אקמול כזה, זו תרופה זמנית, שטיפה תרקח אותה, ואז הם זרקו את האליליות, כי האליליות היא מאוד אכזרית, זה אלוקים שאתה עושה בידיך, אז הוא מאוד מעצים את הבן אדם, אז הבן אדם מרגיש נבוכד נצר, שהוא אלוקי השמיים. אז יש יתרון מסוים, זה שהמוסלמים והנצרות קיבלו עליהם משהו רוחני, טיפה ריקח אותם, כי אתה נהיה עבד לבורא, מאמין, כפוף, מושפע, יש ציווי, יש כוח עליון שמשפיע עליך. זה פשוט שפיל מראה להם יכול, כן, כן, היו יכולים לקבל פשוט ששלמות עם זה, אבל בגלל שהם לא מאוד יכולים לקבל, אז כן, מדוק, זה מתפוצץ. מדוק. אז אומר הרב זה ריקח, היסטורית, היו באמת תקופות שאחרי האליליות, באמת הדתות, נצרות אסלאם, התנהגו בצורה יחסית סבירה, אבל הם עדיין לא במדרגה שלנו, כי אנחנו, זה ה-DNA שלנו, אנחנו מאמינים אמיצים, מאמינים חזקים, מאמינים שהאמונה חולשת על כל חלקי החיים. הם כרגע לא מסוגלים, לא אמונה שחולשת על כל החיים, והם לא מסתדרים להיות מאמין חזק. או שאתה חופשי, מאושר, כופר, או שאתה מאמין מדולדל מסכן. אז הכנסנו למשהו מהאמונה. חם האמונה שלנו רוקח, אבל בסופו של דבר זה יתפוצץ. כמו שאמרת, אתה מכניס ילד למסגרת חינוכית, ילד שבטבעו הוא סוער ורועש וגועש, אתה מכניס אותו בכוח למסגרת חינוכית מאוד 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 מלחיצה, אז אתה מרוויח שהוא נרגע, אבל ביום מן הימים זה יתפוצץ, זה קורה. הוא פשוט ימרוד, יזרוק את הכל, ויותר גורם מאשר אם היה נשאר בחוץ. אז זה מה שקרה. אז כן, הם גואלים, כן, מגיל אותם, ניצוצות שרוח ישראל שווה עם אור השם, שרק יתרבה ברוחם, כן, רוחם לא השתנה. אני אקרא עוד פעם את המשפט, כן? סוק עשו מוכרחת, הנוכריות אצלם, כן, ההתנקרות נמצח אצלם, והמלכות חזד תהפך למינות, מינות זה רוע, שתגעל, כן, תרחיק את הניצוצות שרוח ישראל, איזה ניצוצות רוח ישראל שווה עם אור השם, כלומר זה שרב השם, שנמסך ברוחם, כן, זה לא חלק מהם, להתרבם, כן, לקחו את הרוח שלהם, הרבבו שם קצת השפעה אלוקית, ואתה כבר בזה יותר, שנאת ישראל. כלומר, זה מין כפיות טובה. בדיוק. זה מין כפיות טובה, כי בזכות עם ישראל אתם מאמינים באל אחד, צריך להגיד להם, מוסלמים, נוצרים, רוב העולם. למה אתם לא עובדי עבודה זרה היום? בזכותנו. אנחנו, למה אתם בנים שיש כוח עליון וצריך להיות מאמין, מושפע, סוג של ענבה, ולקחתם את זה מעם ישראל, אבל בגלל שזה לא. מה, להגיד להם שהם כפויי טובה? לא, להגיד להם שיחשבו על עצמם, לאן הגעתם? אתם שונאים אותנו, ובגרמניה הנאצית זה היה ממש מוכח, היהודים בגרמניה תרמו תרומה מאוד משמעותית לכלכלה, לתרבות, למדע הגרמני, והגרמנים התהפכו וזרקו אותם. כי בדיוק האופי הגרמני האירופאי הנוצרי לא יכול לסבול טוב אמיתי. לא יכול, גם כתב את זה. נכון. הם צריכים להיות כלפי חוץ טובים, כמו שהרב כותב פה בהראות כל הפעם, יתהדר בצלצלי שקר. יפת אלוהים ליפת וישכון בעלי שם, ישכון בעלי שם הם לא מוכנים. יפת אלוהים ליפת, כן, אנחנו יפים ומתורבתים ותיאטרות, ישכון בעלי שם, לא. ששם ייתן לנו את התוכן הרוחני, לא. ולכן נלחמו בעם ישראל, שזה עם ישראל הוא זה שנתן את אמונה באל אחד, וקדם אותם, ודור יש הכניסייה בימי הביניים, מה שנקרא, לחמה במדע. כשאנשי המדע באו ואמרו שכדור הארץ עגול, ומקיף את השמש, אז הכניסו אותם למעצר את כל המדענים. לא הם מוכנים. מה פתאום? מה זה ההתפתחות הזאת? מה זה החיים הטכנולוגיה הזאת? אחר כך הם הבינו, ועם ישראל מראש, הרמב״ם היה רופא, עם ישראל מה מצוין, מדע, מחקר, אבל לא נגד השם, אין סיכוי שיהיה נגד השם. והם מה שנלחמו בזה, כי עצם זה לא יסתדר, אם אני מאמין, אם אני נוצרי, אז אני נגד המדע, נגד המחקר, נגד
נגד כל שינוי בעולם. זו, אז מה שיצא, שההשפעה החיובית המסוימת שנמסכה, התערבבה ברוחם, בסוף גרמה לשנאת ישראל, כי הם הרגישו שהכוח האמונה הזה אצלם הוא נטע זר, הוא מפריע, הוא מעצבן, הוא לא מאפשר לעשות ככל העולה על רוחם. זה מה שהיטלר באמת כתב, שהעדות זה המצפון של העולם. מיין קאמפ, עכשיו קראתי שאחד ממעוזי החמאס מצאו כתבים של היטלר. זה מי זו קטר כתב את זה? היהדות זה המצפון של העולם, הם מפריעים לנו. אנחנו רוצים להיות אני ואפסי עוד, הגזע הארי. שום דבר להפריע לי חוץ מהיהודי הזה, המסכן, שאומר לי מוסר, צדק, ערכים, תאמין בכוח עליון, תאמין בעולם הבא, זה שיגע אותו. כן, גם החמאס עכשיו. רואים את התפתחות של מדינת ישראל, הם הוציאו אותה מדעתם. מה זה? אמונה זה לא מה שאתם... זה לא זה, אמונה זה מה שיש אצלנו, שאתה צודק על לא אכבר, אתה צודק כבר, אתה עושה מה שאתה רוצה, הורג אחד השני, וזה לא במקרה שעד שפרצה המלחמה הזאת, היה שיא של פשיעה בחוב הערבי, מטורף, כמעט כל יום אתה שומע רצח, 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 זה הם לא יכולים לסבול חיים של טוב, זה לא, טוב זה שם למעלה, זה שהיד, תעלה למעלה, תקבל את החיים הטובים, פה, או שתערוב או שהרגו אותך, זה מה שאנחנו עושים. אז מלא, שנאת ישראל שבאה והשפיעה לתרבות שלהם, דווקא זה יצבן אותם, כי זה זר, זה נוכרי, ואז הם פשוט הגבירו את שנאת ישראל. טוב, עוד משפט אחד. כן, כך שאנחנו בעצם עם משבר, זאת אומרת, שוב, התחלנו את הפסקה, נגיד, מעמד הר סיני, שם ישראל, המדרש הידוע שהקדוש ברוך הוא עבר בין אומות העולם, זה בדיוק זה. רוצים תורה, לא תגנוב, לא מתאים, לא תרצח, לא מתאים, לא תנף, לא מתאים. עם ישראל רוצה, ואז רואים את הניגוד העצום בין ישראל, שמקבלים את השם אלוקי ישראל, ומכוח זה אנחנו אומה חזקה, אמיצה, מתורבתת. לעומת אומות העולם אומרים, זה מפריע לי, אני רוצה לגנוב, אני רוצה לרצוח, אני רוצה, אפילו אם לא במילים האלה, אני רוצה לחיות, רוצה לעשות חיים. אתה מפריע לי. קיבלנו את התורה, חשנו את ישראל, גלינו, העברנו להם את התרבות שלנו, תהיה מאמין, חי, מאמין, שמח, מאמין עם אומץ, אפשר, הנה אני. קיבלו את זה, התרקחו, אמרו בסדר, אני לא רק ברברי, אבל זה נטע זר בתוכם, זה יצבן, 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 עד שהם זרקו את הכל, התגברה שנאת ישראל, ואז יש לנו כבר תאונה השנייה, תאונה הראשונה, שהגויים קיבלו את ההשפעה שלנו טרום זמנם. זה לא מתאים להם. מתאים להם, כמו שאמרתי, להיות, לחיות. תאונה שנייה, שזה הפך להיות נטע זר אצלם, ואז הם עוד יותר שונאו את עם ישראל. אז השאלה שהרב פה שואל, אולי היה עדיף, נתק מגע, שהקדוש ברוך הוא יבנה לנו איזשהו בועה, ויגיד, תתרגנו על עצמכם. בינתיים הגויים יקום בבוקר, אכלו, ישתו, יחיו חיים גשמיים, בלי השפעה של עם ישראל. מי? הם צריכים את הקשר איתנו, אבל תראה מה זה גרם, שגברה שנאת ישראל, זה גרם נזק לכאורה. הם קיבלו את ההשפעה שלנו כשהם לא רואים לזה, כמו שתיקח ילד מת שלוש, תנסים אותו בבית ספר, זה רק יזיק לו. וזה גרם שנאת ישראל, שזה נגד אור השם, אז רק ידרדרות, הנה. אם החמאס והנצרות לא היו פוגשים אותנו, הם לא הורגים אותנו, ולא היו נלחמים בנו, היו חיים את החיים שלהם. לא, זה לא רק שהם פגשו אותנו פיזית. לא רק שהם פגשו אותנו, פגשו אותנו תרבותית. הגרמנים הרגישו שהתרבות של ישראל מתחילה להשפיע, והערבים מרגישים שהתרבות שלנו משפיעה, במזרח התיכון, זה נגד התרבות שלהם. כי אם אנחנו קיימים, החמאס לא קיים. זה מה שקורה היום, ברוך השם. זה כאילו חייב לקרות. אבל צריך לקרות. אולי היינו יכולים, אולי באמת שכן, אבל אני לא יכול לעשות את זה שאנחנו נתרכז, ואז נצליח באמת לשנות את זה לפני הרצות. לא לפני, כשהם יהיו מוכשרים לזה. גם אנחנו קיבלנו את התורה אחרי 2000 שנה. גם איך זה יקרה? אני אומר, הסוף של הפגישה הזאת, שמורמת, נוצאת מזה. כן, וזה... בצורה נוראית, זה תגבר שנאת ישראל. זה משבר נורא, מה שקורה היום. אני שאלתי לפני הפסקה, מה קורה היום? איך ייתכן
שאנשים הכי קרובים אלינו גיאוגרפית הם חילות אדם. איפה ההשפעה שלנו? אנחנו צריכים לקחת אחריות. אנחנו בני אברהם, בני אברהם בעיקר, שלח וגר וקירב וחינך, ותראה, נכשלנו בחינוך. אנחנו הבן הבכור, אנחנו נציגי הקדוש ברוך הוא, עם ישראל זה האחד שיוצא מאחד הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר מהר"ל, ותראה מה קורה מסביבנו, זה נבדק את עצמנו, לא יכול להגיד זה הם, זה הם, זה הם. והרב אומר, אני אסביר לך למה זה קורה, כי אנחנו השפענו עליהם תרום זמנם, וזה גרם להם גועל, גרם להם להקיל, גרם להם לסנות, כי הם לא מסוגלים, אמונה גדולה, אמונה מלאה, אמונה טובה, אמונה אמיצה, אמונה מתורבתת, זה לא הולך, זה או, או שאתה מאמין מסכן, או שאתה כופר חזק, או שאתה נמרוד, או שאתה אברהם אבינו. לא טוב היה. טוב, הוא מסביר שזה לא תאונה, אלא זה לכתחילה.